נציגי המועצה והיישובים, אורחים נכבדים. התכנסנו כאן היום כדי לסיים תקופה ארוכה ומלאת עוצמה של לחימה. תקופה שהתחילה ביום הקשה והנורא של 7 באוקטובר, שבו זינקנו כולנו כדי לממש את מה שכתוב על הסמל של הגדוד שלנו, החובה והזכות. החובה והזכות האלה שלחו אותנו אל שדה הקרב מתוך הבנה וידיעה ברורה שזו המשמרת שלנו, שזו המשימה שלנו, ושלא נעזוב אותה כל עוד צריכים אותנו. ידענו את זה אנחנו, ידעו את זה בנות ובני זוגנו, ידעו את זה הילדים שלנו וההורים שלנו. כל מי שעומד כאן היום במדים ובלבוש אזרחי, כולנו התגייסנו, כולנו שירתנו. הגענו לכאן, לכותל המערבי, הסמל הנצחי של הקשר בין עם ישראל לארצו. האבנים האלה מאחוריי ראו את אבות אבותינו יוצאים לגלות לפני 2000 שנה. ראו אותנו חוזרים לכאן, עולים אחד אחד ובקבוצות, מתחברים מחדש לארץ ישראל, מכים בשורש, מקיימים בית ומגדלים בילדים. האבנים האלה מבינות טוב מאיתנו את הימים הגדולים שבהם אנחנו נמצאים. ימים של תיקון היסטורי של 2000 שנים. ימים של רעות בין לוחמים, בין חברים, בין אחים ואחיות לנשק. רעות שנבנתה לאורך ימים ארוכים של אימונים, משימות ואתגרים. רעות שנותנת לנו כוח, תמיכה ואמונה אחד בשני. באנו היום כדי לומר תודה. תודה שחזרנו הביתה, תודה שזכינו לעמוד במשימה שלנו, ותודה על הזכות להיות חלק מהפרק הזה בדברי ימי עם ישראל. יש פסוק שאומר, המען כלביא יקום וכארי יתנשא. לא סתם מדמים את העם היהודי לאריה וללוי. לאריה יש שתי מצבים. יש את האריה השוכב, רגוע ושלב, בשגרה, ויש את האריה המזהה איום לביתו, מגייס את כל כוחו ומסתער, ואין כוח שיכול לעמוד מולו. אנחנו עם חפץ שלום. אנחנו עם שהחלום הגדול ביותר שלו זה להיות איש תחת גפנו ותחת תאנתו, עם האישה, עם הילדים. אבל כשעומד מולנו אויב אכזר, אנחנו מזנקים כמו אריה ומנצחים. ואתם, המפקדים והלוחמים של הגדוד, זינקתם כמו אריה, לחמתם כמו אריות, לא התעייפתם, לא נשברתם, וכמו אריות נלחמתם והצגתם את כל מה שטוב, חזק ונכון בעם הזה. במעמד זה ישנו מימד של התרגשות ואך שמחה, אך אנו לא שוכחים את אחינו ואחיותינו שנחטפו באכזריות ב7 באוקטובר, ועדיין נמצאים ברגעים אלו בלב התופת בעזה. שולחים אנו מכאן, מהכותל, מהלב, תפילה לשלומם ולשובם המהיר הביתה. אנו לא שוכחים את אחינו גיבורי התהילה שנלחמו כאריות ונפלו בקרב כגיבורים. אנו שולחים החלמה מהירה לפצועים בגופם ובנפשם. מייחלים להחזרת אלפי המשפחות שנעקרו מבתיהם מדרום ומצפון. מכאן אנחנו שולחים חיזוק לאחינו שעדיין נלחמים בעוז רוח כנגד האויב, וזוכים כי משימתנו עדיין לא תמה.